רונן, שלום. תשמע, גיל 50 זה לא פשוט. הברכות כבר לא כל כך עובדות, גם אין הרבה פתגמים, החיים לא מתחילים בגיל 50, נכון שהם עוד לא מסתיימים, אבל אין, זה, האיחולים בגיל 50 הם קצת מביכים, כי אתה יודע, רוצים לעודד את הבן אדם, למרות שבעצם אין סיבה גדולה לעשות את זה, כי גיל 50 זה גיל 50. תשמע, תעזוב את השטויות, רק התחלת את החיים. מה זה משנה אם היום הולדת שלך זה ביום השואה, ביום השואה זה, הרי זה הכל מקרי בכלל. כל יום מזיזים גם את התאריכים. יש לך לפחות עוד 3-4 שנים לחיות ככה טוב. תנצל אותם כמה שאתה יכול יותר. ואם תחיה יותר, זה תמיד בונוס שתזכור, תייחס אותו אליי.